שלום. מרחבה, בדבר בהור בכפר קאסם. כן, איך השם? לא משנה השם. לא משנה השם, כפר קאסם, אוקיי. כפר קאסם, הכפר שסבל הרבה מהיהודים. כן. ואני רוצה לחזק ידיים לחסן נסראללה. באיזה בחינה אתה רוצה לחזק לו את הידיים? שימשיך, שיהרוג, שירצח, שיעשה את הכל, שישלח טילים, שישלח שרק, כן. שישלח זלזל, שישלח כל מה שיש לו. ומה זה יגרום לך? הנאה? כן, בדיוק, איך שאתם נהניתם והרגתם 49 אזרחים מכפר קאסם. כשאתה אומר אתם, אתה מתכוון לכל האזרחים היהודים של מדינת ישראל? לכל השלטון היהודי, כן, מאלף עד תו. אתה יודע מה, אתה חתיכת מניאק, אבן כלב, אבן 1100 שרמית, יא חרא, תעיף אותו מהקו. טוב, כוסה להם מקארס, תעיף אותו, זבל. כן, נעבור למאזין נוסף. עכשיו זה עצבים. טוב, אתה יודע מה, תשים לי איזה שיר כעת, למה אני לא סובל אנשים כאלה, לא אכפת לי אם הם יהודים או ערבים או אינדיאנים, שים קולטרן, יש לי קטע מוזיקלי שירגיע אותי, כל פעם שאני שומע עצבים, חתיכת דרק. לא רק יש יהודים מנובלים, יש גם ערבים מנובלים. שים את קולטרן קצת שירגיע אותי.